סורן מאוד שמח להיות פה, וסורן שמח שקבוצת האנשים שיושבת פה הגיעה, ומקווה מאוד שאתם תהנו היום, ושתהיו גם פתוחים לשאול שאלות רלוונטיות, להוציא כלפי חוץ פחדים ודילמות שאתם נמצאים בהם, או אולי דילמות שאתם לא נמצאים בהם, שבעצם בגללם גם אתם נמנעים אולי אפילו מלהיות בנוכחות מלאה בתוך הדבר הנפלא הזה שקורה. יש פה, אפשר להוציא את זה. כן. אתם מוציאים את הדברים. לא, זה לא מה שזה. זה לא מה שזה. כן. לא בריא הדבר הזה. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה מאוד. הסורן מבקש דבר ראשון להזדקף. זה שאנחנו באינטימיות כזו, זה טוב, אבל האנרגיה חייבת להיות פתוחה. יש פה הרבה ישויות שנמצאות פה ומנסות ורוצות להעביר ולפתוח ולשחרר. אז בבקשה, כולם להזדקף, ובואו בפעם נוספת, כמו שעשיתם קודם, לנשום נשימות עמוקות, שאיפה עם סורן כמובן. השאיפה הראשונה, שום ולמשוף. ושאיפה שנייה, ולנשוף. שאיפה שלישית, ולנשוף. מצוין, מצוין, יפה מאוד, יפה מאוד. נפלא, נפלא. כן, זה באופן כללי, לפני שסורן פותח את נושא הזוגיות, את כל התחום הכל כך חשוב הזה, סורן רוצה להגיד שהתקופה הנוכחית הזאת שאתם נמצאים בה עכשיו, היא בלי ספק היא מגיעה עם טעם קצת חדש. סורן מרגיש הרבה מאוד מים באוויר, זאת אומרת, לרוע מזל עדיין לא יורד לכם גשם, אך הגשם בלי ספק יורד ממכם, כן? יש הרבה תחושות שעולות, הרבה כאבים שמתבטאים, סורן רואה הרבה אנשים מאוד מרוגשים ומאוד מפוחדים ומאוד מודאגים לפתע, לא בהכרח בגלל סיבות הגיוניות, פשוט יש כאן נטייה של האנרגיה הרגשית עכשיו קצת לאבד שליטה. סורן רוצה להגיד לכולם פה, לכל מי שחש את זה, שהוא לא לבד, זה משהו שקורה ביחד. ובעיקר סביב האזור הזה שאתם נמצאים בו במדינה, או המדינה הזאת שלכם. מי ייתן שכאשר אתם עוד כמה שבועות תרגישו יותר מאוזנים, ותוכלו לחוש יותר, זה כמובן זה הכללה, יש כאלו שלא מרגישים את זה, אבל באופן כללי זה כן גל כזה של רגשות מאוד בלתי נשלטים, אז אולי תאפשרו קצת לגשם להגיע הנה גם, כן? כי האדמה גם רוצה גשם. שם, לא רק אתם, זה צריך לבוא הגשם שלכם, והוא יכול להגיע, הוא יכול להגיע. כל מה שצריך לעשות זה לאפשר לו להגיע, לרצות בו ולא לפחד ממנו, ובעצם לבקש מהשמיים קצת גם כן לבכות, מהאנרגיה להשתחרר, מהאנרגיה הכללית להירגע, וסורן מקווה שיהיה לכם גשם בקרוב. זה כן הייתה בקשה של אחד מהישויות, שסורן יגיד את הדברים האלו לפני שאנחנו מתחילים את כל הנושא של המעגל. יפה מאוד. עכשיו, סורן רוצה לדבר על נושא הזוגיות האינטימית, הקרובה ביותר, המקום הכל כך חשוב שכל אחד ממכם, וכל אחד ממכם רוצה אותו עמוק בפנים, וזה נושא הזוגיות והשם שאתם גם לא כל כך נמשכים אחריו, שאתם מכנים אותו כנישואים. מה זה אומר נישואים מבחינת השפה שלכם? סורן מעוניין להבין מבחינת המשמעות של המילה נישואים. מישהו יכול להסביר לסורן את הכוונה? לא, אין לזה כוונה בכלל. ממה זה מגיע? מאיפה זה הולך? לאן זה? זה כך נחשב? נישואים זה שווה התחייבות בשפה? סימן שמתחייבים. לא, המילה. סורן מדבר על המילה. לשאת, לקחת, לשאת. לשאת, או, אז אני מבין למה כל כך כבד במילה. נכון? נושאים, לוקחים. בואי, שדורות שלמים של העם היהודי נשאו ולקחו אחד את השני. אני נושא, אני נשוי. או, סורן מבין את המשקל עכשיו סוף סוף. כן.
אני נשוי, אני נשואה. נשואה זה יותר נחמד דווקא, כן? היא נשואה, נכון? זה בעצם הוא נושא, הוא נושאים אותה. הלוואי שכך זה היה באמת, כן? צורן לא מתנגד לנוכחות של המילה. המילה היא מאוד מדויקת. והרגליים ילדה, המילה היא מאוד מדויקת, כי בלי ספק נישואים זה משהו שצריכים להשתמש באנרגיה פיזית כמעט, בשביל לנסוע אותו, במיוחד לגברים. וזה נכון להגיד, אני נשוי, ונכון, והלוואי שכך היו מגיעות הנשים והיו אומרות, אני נשואה, אני כבר מרפא בתוך זה, הוא נושא אותי, והלוואי שכך היה. המצב הוא לא כזה כמובן, והגברים מפחדים מלמסוע דברים על גבם, שזה בעצם אלמנט שיוצר בעייתיות בכל האנרגיה הגברית, ונשים מפחדות מלהינשא. זה ממש כך, זה בדיוק הדילמה. איזה שפה נפלאה יש לכם, נכון? זה באמת, הדילמה כאן היא מאוד מאוד ברורה, ואם כל אחד מהצדדים ילמד לקחת את תפקידו המלא בתחום הנישואים, הוא יגלה שהכל מגיע בטבעיות מאוד גדולה. אך לפני שנתחיל לדבר על התפקידים והמשמעות שלהם, איך אפשר לגרום לאנרגיה הזאת באמת לקרות, בואו נתחיל יותר ממין הבסיס. בסדר? כי זה דבר שבגלל שהקושי והמשקל של סביב הנישואים נוצר סביב המון קושי ומשקל במאות שנים ואלפי שנים האחרונות. רבים הם האנשים שבכלל שוקלים האם המהלך הזה שנקרא נישואים הוא בכלל טוב. אז סורן חייב לומר שאנחנו לא רואים בנישואים, זאת אומרת, בנישואים החוקיים שלכם, כמשהו שהוא טוב או לא טוב. זה לא הסיפור. אך במהלך ההתחייבות הגברית שאומרת, אני נושא אותך מפה ועלה, והנשית שאומרת, אני נשואה על ידיך מפה ועלה, ישנו מהלך רוחני עצום מאין כמוהו. וסורן אמר את זה בעבר, ויגיד את זה פה פעם נוספת, פה במעגל החשוב והיפה והאנרגטי הנפלא הזה, שזוגיות, כאשר היא מגיעה לאלמנט של ביחד מוחלט, ושיש בה כבר מקום שהאדם, שני בני הזוג בוחרים לחוות את הביחד הזה לנצח נצחים, ועושים הכל למען שזה יצליח. אלמנט ההתפתחות בנישואים, ההתפתחות הנשמתית צורה מדבר עליה, שהיא הסיבה שלמענה כולם הגיעו לעולם הפיזי הזה. כל אחד מכם פה בשביל התפתחות נפשית, רוחנית, נקרא לי, נשמתית, כן? והזוגיות היא בלי ספק מגרש ההתפתחות הטוב ביותר שקיים בגלגול הנוכחי הזה שלכם לפחות, או בעולם הפיזי שבחרתם להיות בו. ואדם שלא לוקח על עצמו את המשמעות הרוחנית הזאת של להתמסר לתהליך הכל כך לא פשוט הזה, העבודה המתמדת שבנישואים שלה ביחד עם משהו שמאוד לא פשוט לעשות אותו, כי כל הזמן מרגע לרגע בביחד שלכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להתמודד אל מול האמיתות הנפשיות שלכם. אם תרצו בכך או לא, באינטימיות שנוצרת בנישואים, יש כל הזמן את ההתבוננות המראתית הזאת, של איפה אני נמצא ואיפה את נמצאת, האם עשיתי אני התפתחות מספקת בכך שהפכתי להיות גבר נושא אותך, זאת אומרת, האם אני כבר מספיק חזק בשביל להתמודד עם הכל, או אני, האם אני כאישה, הגעתי למקום שבו אני יכולה להגיד שהרפאתי בצורה מלאה והנחתי לאנרגיה לזרום ממני בצורה הכי חלקה וברורה ואמונתית שיש. המהלך הזה הוא תמידי בכל רגע שעובר בזוגיות שבוחרת להיות במהלך של התפתחות מתמדת. כל הזמן יש תהליך התפתחותי, ואם אדם מניח לעצמו לכך שהוא לא יתקדם בתהליך ההתפתחותי שקיים בתוך הזוגיות, מיד מגיעה בעייתיות. שם הבעייתיות מתחילה לקרות.
מתי היא קורית? כאשר פתאום הגבר אומר, אינני רוצה להתפתח. אינני רוצה להתפתח יותר בכלל. אני רוצה להישאר אני, די. אמרת מספיק, את אמרת יותר מדי, כואב לי הראש, אינני רוצה יותר להשתנות בכלל. פה מגיעה תקיעות, ורבות הנשים שמתלוננות על כך, שאומרות, אי אפשר לדבר איתו, הוא לא מקשיב, הוא לא משתנה, הוא לא עושה תהליכים, הוא תקוע במקום. וזה חלק אפשרי מאוד מקובל, שבו הזוגיות בעצם מגיעה למעצורים, והחלק השני גם מגיע בנשים. בלי ספק, זאת אומרת, כאשר אישה לא מוכנה להרפות, וזה באותה מידה חמור, לא מוכנה לשחרר ולהביע את החום ואת האהבה שלה, אלא היא שומרת את אנרגיית האהבה שלה לעצמה, ואומרת, רק אם אתה תשתנה, אני אפתח את ליבי ואביע חום ואהבה. והגבר, במצב שכזה, לא יכול לעשות שינוי גדול מדי, בגלל שגבר המנוע העיקרי שלו בחייו, לגבר שהגיע למקומו השלם ביותר, זאת האהבה שהוא חש מהאישה. גבר בשביל להצליח בחייו, בייעוד שלו, בנוכחות שלו אל מול המשפחה, אל מול כל, הוא צריך אישה שאוהבת אותו. זה הכל. וגם יש כאלו שגברים וגברים, או נשים, זה לא משנה, אנרגיה גברית יותר זקוקה לאנרגיה נשית יותר, שתואב אותו, אנרגיה נשית יותר, בסופו של דבר, זקוקה לאנרגיה גברית יותר, שתנסה אותה. זאת אומרת, התהליך הזה, ההרפייתי, שמשמעותו אצל האישה הוא אהבה, הוא דבר שרבות הנשים שלא מניחות לעצמם, להביע אותו. וזה יוצר תקיעות איומה ונוראה. הרבה יותר גרועה לפעמים מהגבר שמתחפר בתוך האדמה ולא מוכן להשתנות. האלמנט ההתפתחותי שבו האישה בוחרת להרפות ולהגיד, אינני יודעת מה הולך להיות בעתיד. אני נמצאת בנוכחות מלאה בזוגיות הזאת. זאת אומרת, לא מבקרת את הגבר שלי יותר מדי. לא דוחפת אותו יותר מדי, אלא מביעה אהבה גם אם אני מתה מפחד. והמקום הזה שהגבר אומר, בסדר גמור, אני משתנה, אני לוקח את האחריות, אני מחליט אני בעצמי לוותר על החופש שלי, אני מוכן לוותר על עצמי למען האישה הזאת שאותה אני כל כך אוהב, באותו מקום, הגבריות הופכת ונהיית רחבה יותר, וכך מיד בעזרת הדבר הזה, האנרגיה הנשית שהפכה והייתה גברית במהלך המאות שנים ואלפי שנים האחרונות, שמה קרה לה? בעצם בגלל חוסר נוכחות גברית וחוסר רצון להיות האדם שנושא, החליטה האישה גם כן, בסדר, אז אני אשא את כל הסיפור, אני אהיה חזקה, אני אחליט מה קורה, אני אדחוף דברים ואני אנהל את הכל. זאת אומרת, מקום השליטה הנשי מאוד התגבר באלפי שנים האחרונות אלו, בתקופה שהגבר פחד מהאחריות. והמקום הזה שאומר, בסדר, אז אני כבר לא אחראית, אני מרשה לגבר שלי להוביל למרות שהוא מפחד מהובלה. אני מבשרת לו בעזרת אהבתי, אמונה בו, בעזרת האהבה עצמה, ומאפשרת לו לעשות את המהלכים החשובים שאותם הוא רוצה לעשות כגבר. וכך, לאט לאט, ובתהליך לא פשוט, כי יש הרבה פחדים לנקות, הגברים מתמודדים עם הפחד שהם לא מספיק טובים כל הזמן. שאולי, אני לא מספיק טוב בשביל האישה הזאת. זאת הסיבה העיקרית שגבר לא מעיז להתמסר לאישה אחת, הפחד שהוא לא מספיק. רוב הגברים שבורחים מזוגיות לטווח ארוך נמצאים כלואים בתוך הפחד שהם לא יכולים לספק את האישה שלהם או לספק אישה אחת ולגרום לה, וזה נשים לא יודעות משום מה, זה מאוד מצחיק את צורן לראות את זה, כי האמת היא מאוד פשוטה, גברים פשוט מפחדים, וככל שגבר הוא מראה יותר חוזק כלפי חוץ, ככה לרוב הוא יותר מפחד.
זאת הסיבה שגברים גם באורח המיני שלהם יש להם נטייה לסיים מהר, לגמור מהר, כי הם פשוט מפחדים. גבר שעסוק בעצמו בנושאים מיניים, נושאים מיניים, ולא מצליח לתת לאישה שאיתו ולספק אותה עד הסוף, הוא פשוט מפחד. וזאת הסיבה שבאמת גברים ברוב מאוד גדול במיניות האמיתית שלהם הם מאוד לא מפותחים. מפחדים פחד מוות. לרוב הגברים הם מאוד טובים במיניות שלהם במקרים הראשונים, בפעם הראשונה, בפעם השנייה, בפעם השלישית. הם לא מפחדים עדיין, היא לא בחרה, היא לא, אין כאן מקום להוכיח יותר מדי. זה מקרה חד פעמי, יש כלילות בנושא. ואז גבר מצליח איכשהו, זה תלוי, יש כאלה שגם שם לא, אבל ברוב המקרים הוא מצליח באמת לספק את האישה שאיתו, ואז הוא בורח. למה גבר בורח מאישה שאומרת, מצוין, הצלחת עד עכשיו, בוא תמשיך, תמשיך, תתפתח, אני מאושרת. למה הוא בורח? כי יש פה כבר מחויבות, יש פה מקום לנסיעה של אנרגיה על הגבר. אוי ואבוי, אם אני נשאר איתה, זה אומר שאני צריך להתמודד עכשיו, אם להצליח לספק את האישה הזאת כל הזמן. היא לא תפסיק לעולם, נשים לא מסופקות אף פעם. זה משפט מאוד מוכר, לא משנה מה תיתן לאישה, היא לא תהיה מסופקת אף פעם. זה נכון? זה פשוט נכון, זאת אמת גם. למה שתהיה מסופקת? זה מחשבה מאוד, מאוד שחוזרת הרבה מאוד בזוגיות. הרי לפני שבועיים הייתי נפלא, למה עכשיו את כועסת? כי עכשיו אתה לא נפלא. עכשיו אתה לא עושה ככה וככה, אז לפני שבועיים עשית, אז מה, אני אמורה לאהוב אותך בגלל שלפני שבועיים עשית? עכשיו אתה לא גבר, קודם היית גבר, עכשיו אתה לא גבר, זה אפילו יותר מפחיד אותי. אם לא היית עושה את זה לפני שבועיים, לא הייתי כל כך מפחדת. המהלך הזה שכל הזמן גבר צריך לספק את האישה, מאוד מאוד מפחיד את הגבר, ומאוד מאוד גורם גם לאישה עצמה להיות עם עיניים פקוחות כל הזמן על הגבר שלה. וככה האישה נמצאת באמת, היא כל הזמן בודקת את נוכחות הגבריות של הגבר שנמצא לידה, וטוב שכך. השאלה היא, מתי הגבר עצמו, ידיים ורגליים, מחליט להיות במקום שהוא לוקח את האחריות הזאת ואומר, בסדר גמור, אני יהפוך עולמות בשביל לסתק את האישה הזאת. זאת אומרת, ואז יגלה אותו גבר שאין פה יותר מדי עולמות להפוך. הוא בסך הכל צריך לקחת את האחריות ולא ליפול לשעננות מוגזמת, ולא ליפול לעייפות מוגזמת כאשר הוא לא צריך להיות, ולהיות נוכח בבית, להיות נוכח בבית כמו שהוא נוכח בעבודתו, ובכל פעם להתגבר מעל הרצון הפנימי הזה, לברוח מהאחריות ומהנוכחות, וכן לעשות צד פנימה לקרבה, להבעת חום, להבעת אהבה, ולהיות קשובים לנשים שלהם, כי נשים יודעות מה הן רוצות. בשביל גבר זוגיות זה מבחן תמידי לגבריות. וגבר שנכשל במבחן לא יהיה מאושר. אך אותו דבר גם מגיע בצד השני. נכון, גברים יש לכם בתוך הנישואים הללו הרבה מחויבות. אך לנשים גם כן, באותה מידה, לזהות איפה הגבר היה מדויק ואיפה עכשיו אפשר להרפות. לפעמים הפחדים אנשים גורמים להם להיות בלתי אפשריות. אי אפשר כל הזמן בדאגה, כל הזמן בבקשה, כל הזמן בציפייה, כל הזמן בבחינה. זאת אומרת, האלמנט התודעתי הנשי הופך ונהיה מאוד מאוד קשה. מצב כזה שאישה מבקרת, חדה, כל הזמן דורשת דרישות, כל הזמן מצפה ציפיות, הוא מקום שבו היא מצטמצמת בנשי. והגבר עצמו לא מקבל, כמו שאמר סורן בהתחלה, את הגורם העיקרי לאנרגיה שהוא צריך על מנת להתמודד עם כל הדברים שעליו להתמודד. אם אישה לא נותנת אהבה לגבר שלה, הגבר יאבד את עצמו בזוגיות ומחוץ לזוגיות. וזה משהו מאוד משמעותי, כי זה דורש הרבה מאוד כוחות לאישה להגיד, בסדר, דבר ראשון, אני אוהבת את הגבר הזה, אני באמת אוהבת אותו. עכשיו אני מביעה אהבה אליו. אני רוצה שהוא ירגיש שאני אוהבת אותו. ולכן, לפני שאני בכלל פותחת את פי, לבקש ממנו
שבפעם האלף יסגור את הארון, או יוריד את ההשפעה, ויבין את ההבנה כבר שהאחריות היא אחריות רחבה, ולא רק בפרטים קטנים. זאת אומרת, לא רק תסגור את הארון נורא, תהיה אחראי, כל הבקשה הנשית הזאת. לפני שאני בכלל פותחת את פי, בשביל להביע בקשה מסוימת, אני אקח את הגבר הזה בידיים שלי, ואומר לו, אני אוהבת אותך. עכשיו, לפני בכלל שהיא פותחת את הפה למשפט הבא, לבדוק אם זה רלוונטי. לבדוק בפנים, האם אחרי שאמרתי לגבר שלי שאני אוהבת אותו, האם עכשיו זה בכלל חשוב להגיד לו עוד פעם שיסגור את זה ויעשה כך וכך וכך? כי בסופו של דבר מספיק שהגבר ישמע ויחוש את האהבה הזאת עוטפת אותו. מיד כבר יהיו לו את כל הכוחות הרלוונטיים לקום וליצור את השינוי שקדחתם לו בראש כבר חודשים או שנים. האהבה עצמה תגרום לזה. לא, מה פתאום, אומרת האגו הנשי כאן נכנס ומדבר, מה פתאום, אם אני אתן לו אהבה הוא בכלל לא ישתנה, אני אפנק אותו. מה אתם מחנכות אותו? אתם כל הזמן אומרות, אני לא אמא שלך, אני האישה שלך, אז תתנהגו כמו נשים, לא כמו אמא. תחליטו החלטה שאתם לא מפנקות או לא מפנקות, אתם עושות מה שטוב לכם. תהיו מופתעות לגלות עד כמה שאתם לא צריכות לחנך את הגבר שלכם. הוא רוצה להתפתח, הוא רוצה לספק אתכם. השאלה אם אתם מצליחות לבחור בצורה מודעת, להשתיק את הרעש ולהיות בנתינה האהבתית, הנשית, ההרפייתית. זאת אומרת, להיות נשואה. זה הכל. להיות במקום שבו היא מרפא, כמובן שנותנת עדיין נערות אם צריך, אך מתוך אהבה, מתוך אמונה בגבר שלה, לא מתוך חדות ומטרתיות וציפייה ומכל, לא, די, קודם כל אני אוהבת, עכשיו אני אראה אם בכלל כדאי לי להגיד מה שאמרתי קודם. אם כל אחד ממכם ייקח את האלמנטים שסורן מדבר עליהם לתוך הזוגיות בצורה מודעת, ויעבוד על הבסיס של האלמנטים האלו, משהו מופלא יתחיל לקרות בזוגיות הזאת. ודבר שהתחיל וקורה רק בתקופה הנוכחית, רק בתקופה הנוכחית, לפני כן היו מעטים הזוגיות שהצליחו בכך. מהסיבה הפשוטה שהדורות שלפני שאתם הגיעו לא היה להם מספיק מודעות עצמית לעשות את המהלך, וזאת הסיבה שיש כל כך הרבה גירושים והתגרשו כל כך הרבה אנשים, וחוויתם את ההורים שלכם בזוגיות איומות. גם זוגיות שנשארה ביחד, אם הומללו אחד את השני כל הזמן, בגידות וכל מיני, ולמה זה מגיע? בגלל שהגבר לא רוצה להשתנות, והאישה כל הזמן מבקרת ומבקשת שהוא ישתנה, ושוכחת לתת אהבה. המרחק גדל וגדל וגדל, הגבר בורח למקומות אחרים, האישה שוכחת שהיא אישה ולוקחת אחריות גבריות, לכן גם מאבדת מהיופי הטבעי שלה, וכך קורה הדבר שלאט לאט מתרחקים האנשים, וחייב לקרות פיצוץ. כמה זמן אפשר לחיות בהכחשה שהזוגיות הזאת לא עובדת? אבל, וזה כאן האלמנט החשוב ביותר, שאין סיבה שאהבה שהייתה בהתחלה לא תמשיך ותקרה גם בהמשך. וזה משהו של סורן חייב לשים את הדגש, כי גם אנשים שוכחים אותו הרבה מאוד פעמים. אם אתם אהבתם פעם אחת, התאהבתם באדם, ההתאהבות הזאת עדיין קיימת. המילה או משפט שאומר אני כבר לא אוהבת אותו, אני כבר לא אוהב אותה, הוא משפט לא נכון. אהבה, תשוקה, הדבר הזה אם היה פעם אחת, יכול להתקיים ואף לגדול הרבה יותר ממה שדמיינתם לנצח נצחים. וזוגיות היא לנצח נצחים. ועל זה סורן יסביר עוד מעט למה ואיך. אך אדם שלא מרגיש התאהבות והרגיש אותה בעבר, זה לא שההתאהבות נעלמה. וכך גם כל אדם אחר שאהבתם בחייכם, לא רק הבן זוג שבחרתם להיות איתו. האהבה קיימת, היא פשוט מכוסה בהרי אבק שצריך לנקות אותם
על ידי ההרפיה מהאגו שוב ושוב ושוב. ההתמסרות המלאה אחד לשני. ההחלטה לבוא ולהתגבר מעל המכשולים שמונעים ממכם מלהתרגש מהאדם שנמצא לידכם. ההתרגשות, התשוקתיות היא תלוית החלטה, וסורן אמר את זה הרבה מאוד פעמים. אדם שלא משתוקק לבן או הבת זוג שלו נמצא במקום ובמצב שהוא לא בחר להשתוקק. כי בחירה להשתוקקות משמעותה היא פעולה מאוד אקטיבית. זה נתינה במגע. שוב ושוב ושוב. יש מחשבה מוטעת שאדם אחרי שהוא בתקופה ארוכה נמצא בזוגיות, הוא כבר לא נמשך. זה לא נכון. אם אתם תבחרו לתת שוב, להתגבר מעל הדחייה האנרגטית הזאת והחומה שקיימת ביניכם, ולתת ולגעת ולהביע אהבה, גם אם אתם חושבים שאתם לא מאמינים בה, להגיד את המילים, אני אוהב, אני אוהבת. לענג אחד את השני, העינוג הנתינתי, הוא גורם התשוקתי אחד הגדולים ביותר. אדם שבוחר לענג את אשתו, ולגרום לה לעוף לשמיים מהיכולות המופלאים של העינוג שלו, לא קורה יותר מדי, אבל אם מצליח להגיע לזה, הוא מתאהב מיד באישה שמולו, והאישה מיד הופכת ונהיית יפה יותר וצעירה יותר, במאית שנייה. אך זה דורש מהלך אקטיבי שיכול להתקיים גם אחרי שנתיים, ושלוש, וארבע, וחמש, ועשר, ועשרים, ושלושים, ומאה, ומאתיים, ושלושה, וארבעה גלגולים. אך זה דורש החלטה ופעולה אקטיבית שהגבר ממש צריך, וגם נשים בתקופה הזאת, צריכים להיות נשואים בשביל לעשות את זה. לסחוב את האנרגיה מעל חומת האגו. לגעת ולתת. להביע מילות של מילים של תשוקה, למרות שיש התנגדות טוטלית של האגו שמפחד נורא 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 להתאהב מחדש, להתאהב. נשים להרפות בקבלה. הגבר מענג, נותן, מחבק, מלטף, להרפות לקבל. הנתינה והאפשרות שלכם לקבל ממנה היא מאוד משמעותית לפתיחת הלב. ועוד דבר אחד שמאוד חשוב ובסיסי בזוגיות, זה לדבר על הכל. אין מקום להסתרה. כל עוד אתם תדברו על הכל, אתם תתפלו לגלות שאתם מתאהבים שוב ושוב באדם שאיתכם. כי כאשר אתם מדברים על הכל, הרגש נפתח, עצות מגיעות, התמודדות קורית על פני השטח, ואתם חווים את הביחד הרבה יותר חזק מאי פעם. לא לפחד להגיד איך אתם מרגישים, לא לפחד להגיד ממה אתם פוחדים, לא לפחד מכלום. כי הפחד שלכם בסופו של דבר מגיע בכך שאם תחשפו את כולכם, את כל מה שיש בתוככם, אל האדם שמולכם הוא יברח. אם אדם בורח מהנוכחות המלאה שאתם מציגים מולו, הוא בהכרח לא מתאים לזוגיות איתכם. לכן הדרך הטובה ביותר לסיים ניסויים זה לחשוף את עצמכם לחלוטין בתוך הניסויים. כי אם דבר כזה קורה, והגבר שרואה את אשתו שמדברת אמת ומביעה חום ואהבה ונוכחת בצורה מלאה וגם מביעה את הפחדים שלה כמובן, הוא נבהל ובורח, הוא לא גבר שיכול להכיל אותך ילדה. אותו דבר גם מול גבר. אם גבר מכיל ונוכח ומביע תמיכה ומביע קרקע ונותן את כל האפשרות לאשתו לפרוח, ואומר גם איך הוא מרגיש וכמה הוא אוהב, ואומר גם מתי הוא מפחד ולמה, ואשתו היא זאת שבורחת, היא לא אחת בשבילו. ההתרחקות ההדרגתית ואז החלטה להתנתק כי אתם נורא כועסים אחד על השני כל הזמן, היא דרך נורא. די עלובה לסיים זוגיות, והיא דרך די עלובה לעשות פרידה טוטלית. הדרך הפתוחה היא דרך טובה. כי אין דרך יותר טובה לזהות האם הגבר שלכם מספיק גברי, אלא להביע נשיות מלאה. ואין דרך יותר טובה לזהות האם האישה שלכם מספיק נשית, מאשר להביע נוכחות וגבריות מלאה. נשיות וגבריות, סורן לא יודע, אולי הוא יתבלבל במשפטים. אך זאת החלטה לא פשוטה,
וזאת עבודה יומיומית שלא נדבר על תקופת הילדים, מי שזה עדיין לא קרה לו, שיתכונן. כי בתקופת הילדים אין זמן לכלום. שרון אמר את זה לא מזמן. נגמר הזמן, אין זמן לבוא ולדבר ולגמגם ולהעביר זמנים בכל מיני שיחות, הכלכלות ופריפריות. זה נגמר. יש ילדים, אין זמן לזה. האישה ישר כועסת כי הגבר לא מספיק גברי, והגבר ישר כועס כי האישה לא נותנת לו אהבה. זה מסתכם מיד בהתנגשות הבסיסית ביותר. זה נפלא. זה נפלא כי הילדים לא נותנים, הם לא נותנים בעצם נוכחותם מקום להתבלבלות. בעצם נוכחותם הם רואים אתכם משתגעים ומאבדים כיוון, ובעצם נוכחותם הם אומרים לכם, בלי מילים בכלל, הם אומרים לכם תתמודדו מול הדברים. ומה עם הדברים? עוד פעם זה מאוד פשוט. כל אחד יתפוס את תפקידו הגברי או הנשי בבית, בפנים ובחוץ. תשתנה. בסדר, אני משתנה. תרפי, תביע אהבה. בסדר, אני מרפא ומביע אהבה. לא להתחיל לצעוק, אבל את לא נותנת לי זמן ואני צריך זמן, אני עייף וכך, ולא להתחיל לצעוק, אני מבקשת ומבקשת, ואתה לא משתנה ולא לוקח אחריות ולא נוכח ואתה בורח. די כבר, כולכם יודעים את הדברים האלו. אני מוותר על האגו שלי, מוותר על עצמי, מקלף מעליי את הילדותיות, ולוקח אחריות, ומתמסר בנוכחות, ומביע חום ואהבה, ומביע תשוקה, ונוכח בבית כמו שאני נוכח בעבודה, נוכחות, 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 ובעצם אני עושה כל מה שאשתי ביקשה ממני, זהו. זה בעצם, אני עושה הכל. והאישה, אני מרפא מביקורת, אני מרפא מחדות, אני מרפא מההתעסקות האינסופית שלי ברצון שהגבר הזה ישתנה. די, אני אוהבת אותו, אני מביעה אהבה, ואז אחר כך אם בא לי להגיד מה שאני אומרת, הרפאיה מלאה. ואו, מיד מגיעה התאזנות, וההתאהבות יותר גדולה, כי גם יש משפחתיות, יש ילדים שמגיבים יד לאהבה הזאת, שרואים הורים מאוהבים וגדלים איתם ושמחים איתם עד הפיצוץ הבא. ותמיד יבוא פיצוץ, תמיד יבוא פיצוץ. חובה, זוגיות טובה, חובה שאחרי שבועיים, אולי אחרי הצלחה מאוד גדולה על התמודדות מפיצוץ קודם, יבוא פיצוץ הבא. חובה! כי איך תהיה התקדמות? איך הדברים יגיעו לבסיס מאוד מאוד שלם, אם לא עוד פעם ועוד פעם, אתם תתגברו על הנטייה שלכם לברוח מההתמודדות. כאשר אתם תתחילו לזהות את האלמנט הקבוע, אתם תפסיקו לקחת כל כך ברצינות את זה שעכשיו אני כועס עלייך, ואת זה שעכשיו אני כועסת עליך. זה כבר לא יהיה סיפור גדול, וכאן סורן חייב להגיד משהו אפילו יותר חשוב בנושא. אם אתם מרגישים שאתם, הדבר האחרון שאתם רוצים זה לראות את הבן זוג או הבת זוג שלכם, הכל בסדר. לא קרה כלום, אתם כרגע שונאים את הבן אדם הזה. מותר לכם לשנוא. זה לא אומר שהאהבה נגמרה. מה, אתם התחלתם להיות הילדים עכשיו שוב? שכל פעם שראיתם את ההורים כועסים אמרתם האהבה נגמרה. במקרה הזה באמת האהבה נגמרה, כי הכעס לא משך החוצה מהרבה בחינות. אבל לא, זה לא אותו מצב. אתם כועסים, עוד שנייה זה יעבור. כעסתם, סניתם, זה לא אומר שהאהבה נגמרה. יש כאן התמודדות שצריכה לעשות. יש כאן הרפיה מאגו מכל צד ובחירה וביחד, שתגרום לאהבה להיות אפילו פי כמה גדולה מהפני הקודם. כל פעם מחדש. אל תבעלו מהתחושות האלו. אל תגידו את זה לאהובים שלכם, אל תגידו את זה. אני עכשיו סונאת אותך. אלא אם הגבר מבין ששנאה זה לא אומר שזה לכל החיים, זה בדיוק לשלוש שעות הקרובות. אבל תחושו את השנאה הזו ותדעו שכאשר זה יעבור, זה יעבור. ותוכלו לחבור אותם לביחד. כי הבעיה כאשר אדם שונא ומחליט שהוא שונא וכל הזמן שונא, וכאשר הוא שונא ועובר את השנאה אחרי שלוש שעות, האדם השני שמולו פגוע לחלוטין, הוא שונאת אותי. היא שונאת אותי, זאת היא שונאת אותי, אני עכשיו בורח. ואז היא, מה קורה איתה? היא עצובה, מפחדת, וגם היא פתאום מגיעה גם כן לשנאה, ואחרי שנאה, אחרי שנאה, וכך נוצרת התרחקות. לא נורא, אז אני שונא אותך, לא קרה כלום. עכשיו, אז היא שונאת אותי, זה יותר חשוב. היא שונאת אותי עכשיו,
לא קרה כלום, נכון, טעיתי, או נכון, היא הייתה לא מאוזנת עכשיו, היא פחדה יותר מדי, היא הייתה מוגזמת בפעולה שלה, זה יעבור לה, אני אוהב אותך עדיין, לא קרה כלום. ברגע שאתם יודעים ששנאה זה חוויה שחייבת להגיע, ואחרי שהיא תעבור, תגיע אפשרות לאהבה אפילו יותר גדולה, אתם לוקחים ברוגע את כל המהלך הזוגי הזה. והרבה יותר קל לכם להגיד, נכון, היום לפני 3 שעות שנאתי, עכשיו אני אוהב אותך יותר מאי פעם, הבנתי את הטעות, אני משתנה, אני הבנתי את הטעות שלי, אני משתנה גם כן. אני מאבדת את האגו, ואתה מאבד את האגו, אני לוקח אחריות ואני לוקח את נשיות, זה הכל. המהלך הקבוע, תודה, לא עוד רגע. המהלך הקבוע הזה, של שוב ושוב לחזור אחד לשני, ולא לחשוב שאהבה זה דבר שנוסק אל השמיים באופן טבעי, כי זה לעולם לא יקרה. אלא כל פעם, התגברות חוזרת על הדילמות שמגיעות, הקשבה על הרגש הפנימי, ויתור על האגו, בחירה בחיבור, בחירה בהבעת אהבה יותר ויותר גדולה, מלומר אמת, התפתחות אל מול האדם השני, שוב ושוב העבודה הזאת, העבודה הקשה הזאת, תביא אתכם להפסקות ארוכות יותר, מלאות בגן עדן זוגי. ואז עוד פעם תהיה נפילה, ועוד פעם יהיה מהלך אולי אפילו קשה יותר מקודם, ושוב יהיה גן עדן, עד שבשלב מסוים, האלמנט של ההתקדמות, ממהלך של קפיצה למעלה והידרדרות איטית, ואז עוד קפיצה למעלה והידרדרות איטית, יתחיל להיות נטייה של התקדמות איטית מאוד, עם קפיצות קטנות, ואלמנט של הגבעת המערכת יחסים, והגבעת האנרגיה ככל שהזמן עובר. הזוגיות היא משהו שאתם באתם הנה בעולם הפיזי ללמוד אותו. אתם אינכם יודעים איך ליצור אותו. לכן באתם לעולם הפיזי. אתם עד כדי כך לא מפותחים. תקבלו את זה. לא, אתם לא מכירים. לא היה לכם מקרה אחד בהיסטוריה הנשמתית שלכם שהייתם בזוגיות טובה. ועכשיו אתם בפעם הראשונה בוחרים את הגבר או את האישה, אם אתם מספיק אמיצים, להתמסר להתפתחות האינסופית שקיימת בזוגיות, בשביל ליצור בפעם הראשונה, בגלגול ראשון, את הזוגיות הנפלאה הזאת, שהיא תמשיך גם לגלגולים הבאים. לכן, צורן כאן אומר, אתם היום, בתקופה, בגלגול הנוכחי, בוחרים לכם את הנשמה התאומה. ומי היא הנשמה התאומה? הנשמה שאתם תפגשו בגלגול הבא אם תרצו, או שפשוט תצאו למסע אינסופי ביקום ביחד איתה? היא הנשמה שמסכימה לעבור את תהליך ההתפתחות האינטנסיבי ביחד, ולא לוותר על האמת, על ההתקרבות, וביחד מוכיחים לעצמם שמצליחים לוותר על האגו, ולראות את האמת ולהשתנות למען טוב יותר שוב ושוב ושוב. נשמה תאומה זאת נשמה שעושה מסע ביחד, ומסע הוא לא כולו טוב. במסע יש נפילות, יש עליות, יש פתאום מקומות מאוד מפחידים, ויש גם גן עדן, אך הכל קיים. לכן זו טעות שאנשים חושבים, רגע, אולי בזוגיות אחרת יהיה לי טוב יותר, אולי כן. בסורן נאמר איך לבדוק את זה. רק אם אתם באמת עשיתם צעדים ברורים בנוכחות שלכם אל מול האדם שאיתכם, והוא לא מוכן להשתנות, או היא לא מוכנה להשתנות, לא מוכנים לעשות את הצעדים של השינויים הרלוונטיים בשביל שהלב ייפתח עוד יותר וכו וכו, וכל מה שסורן אומר, אם זה לא קורה, זה זמן להיפרד, אבל לפני זה אין סיבה להיפרד, אם לא ניסיתם את הכל. הפרידה, כאשר אחד עושה מהלכים להתפתחות והשני נשאר במקום, היא בלתי נמנעת, והיא תבוא באופן מאוד טבעי. הפרידה שמגיעה מתוך בריחה, מתוך מחשבה שאולי יש משהו יותר טוב לפני הניסיון לעשות הכל ולוותר על האגו, היא פרידה שהיא טעות. וזה אומר שבכל מקרה בזוגיות הבאה תגיעו לאותו מקום ותצטרכו להתמודד מול אותה דילמה פעם נוספת. אז למה? חבל לעזוב זוגיות אם גם ככה ההתמודדות הזאת תחזור בזוגיות אחרת. קודם כל תתמודדו בהתפתחות שלכם, נשים לנשיות, גבר לגבריות.
ואז תראו אם באופן אוטומטי וטבעי תהיה פרידה. אם לא, ואתם מתאהבים שוב ושוב, אתם באהבת חייכם, ואם תמשיכו איתה עד הסוף, אתם תצאו לגן עדן משותף, ותשלימו את החלום הגדול ביותר שלכם, לחוות אחדות מלאה עם נשמה נוספת, ואולי תבחרו להתגלגל עוד גלגולים, בעולם הזה או בעולם אחר, זה כבר ההחלטה שלכם. האושר העצום שמגיע, כאשר נשמה מבינה, שעם הבן זוג או הבת זוג שאתם הכרתם, אתם מצליחים מול כל דילמה להתמודד ולהתפתח ולהתקדם הדדית, הוא האושר הגדול שבאהבה. האושר שמגיע כאשר אתם קולטים ומבינים בתוך תוככם שתשוקה זה עניין בחירתי, וככל שאתם מתגברים על האגו שסביב התשוקה, אתם משתוקקים יותר, זה ניצחון לגוף שלכם וגם לנפש. התאהבות היא גדלה לנצח, תשוקה גם כן. וזאת בחירה שלכם בלבד. הכלים הם מאוד פשוטים, והם יומיומיים, כל פעם הדילמה היא סביבה. ההחלטה היא לא פשוטה. ההחלטה לעשות את המהלך, וללכת איתו עד הסוף, המשמעות היא עד הסוף, עד סוף הימים לאין סוף, או עד הסוף של הקשר, כי אחד מהצדדים לא מוכן להשתנות. היא הבחירה הלא פשוטה שכל אחד מכם צריך לעשות. וסורן כאן מבטיח לכם, לסיום הדברים, שאתם, ילדים, מי שיבחר ללכת בדרך הזאת, יחווה אהבה בגלגול הזה כמו שלא חלמתם, שתהיה קשה, אך היא תהיה נפלאה. ובכל פעם היא תהיה פחות קשה, ובכל פעם היא תהיה יותר נפלאה. הביחד שתחוו הוא ביחד שלא דמיינתם אפילו. אתם תפקחו עיניים למציאות שלא חלמתם, עם קרבה מופלאה לאדם שסביבכם, למשפחתיות שתחגוג את האהבה שקיימת בזוגיות הזאת. כל מה שרציתם כילדים אל מול ההורים שלכם יתקיים בחייכם שלכם. וברוך השם שראיתם מזוגיות לא מוצלחת מהרבה בחינות מסביבכם, על מנת שאתם תבחרו לעשות את התהליך ההפוך. זאת היא בחירה נשמתית. בסורן, מאחל לכם בהצלחה איתה, ויודע שכך יהיה. הכוחות הנפשיים נמצאים בתוככם, והרצון לחוות את האהבה האינסופית גם כן. זה הזמן שלכם לשאלות. סורן מבקש לשאול, לא לפחד, לשאול. תביאו את המיץ הטעים ביותר. בסדר? כן. סורן, כשמחליטים להיפרד, כשעשינו הכל ומחליטים להיפרד. כן. יש איזושהי תקופה שהיא בעייתית. כן. איך אתה מציע לעשות את זה? כן. אנחנו לא רוצים לעשות את זה בכעס. נכון. איך רצוי, איך... כי מה שפה הולך זה כל המסלולים, עורכי דין, הבדין הזה, הבדין הזה, זה לא, זה פשוט מתנגש. נכון, נכון. אנחנו לא שלמים עם שום דרך. בסדר. דבר ראשון, סורן רוצה לומר שכן ישנם מקרים שבהם אפשר לומר התהליך מתחיל מאוחר מדי. זאת אומרת שהמרחק הוא כבר כל כך גדול, שאין דרך לקרב בין הנשמות האלו יותר, כי כבר יש התעקשות גדולה מדי, והגבר יותר מדי קבוע בעמדה שלו לא להשתנות, והאישה כבר לא מעיזה לפתוח ולהתבטא. אז יש מקרים שכאלו, או מקרה שרק צד אחד מתפתח והשני לא, וסורן מקבל את זה שישנם מקרים שאין ברירה אלא להיפרד. זה דבר ראשון. עכשיו, על מנת שפרידה תהיה טובה ונכונה, חייבים להיות ויתורים. ויתורים זה דבר מאוד משמעותי לפרידה נכונה. והחלטה בכל פעם לבחור בשני הצדדים באלמנט הנשיות והגבריות בתוך הפרידה. זאת אומרת, לפני שאני עכשיו נלחמת לך, אני בוחרת לאהוב אותך. כי אני אוהבת את מה שהיית, אני אוהבת את מי שאתה, למרות שזאת לא אהבת חיי, אני אוהבת. לכן אני מתבטאת מתוך מקום רך. באופן אוטומטי, כאשר גבר מרגיש אישה שמתבטאת מתוך מקום שרואה את הטוב בו, הוא מיד נרגע.
לכן זה אלמנט בין אישי פנימי שסורן ממליץ במצבים כאלו לעשות. ומספיק שהיא תבחר בדרך הנשית שלה, הגבר שלה יבחר גם כן בשביל פרידה מאוזנת וטובה. בסדר ילדה? מצוין. כן, כן, כן. אני אמשיך את השאלה שלה. כן, כמובן. אחרי שנפרדים. כן. איך אפשר להחזיר שוב את האמון באהבה הגדולה הזאת מחדש? איך אפשר? להחזיר את האמון, להחזיר את האמונה, להחזיר את הכלילות והפתיחות של פעם. כן. אחרי קשר שלא הצליח. כן. זה דבר שהוא מאוד לא פשוט. כן? זה דבר שדורש הרבה מאוד מאמצים. כי לב פגוע ולב שנפגע באופן מאוד מאוד גדול, חייב החלמה. עכשיו, הדרך הטובה ביותר לגרום ללב להחלים, זה דבר ראשון, לנתק את האפשרות ואת הפנטזיה שמשהו ישתנה במערכת היחסים שהייתה. וסורן מדבר על מקום התחלתי אחרי הפרידה. זאת אומרת, להבין שלמרות הפגיעות ולמרות הכל, להבין את הצד השני ולהבין שלעולם לא ישתנה שום דבר, והבעייתיות הייתה בי כשאשר טעיתי באחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מאוד חשוב לדעת איפה הטעות הייתה בתוך הזוגיות. ושתיים, אינני מצפה ממנה או ממנו להשתנות, וזה כבר לא ענייני, אינני הבן זוג או בת זוג. היא או הוא יישארו כמו שהם, וזאת לא אחריות, ואני ממשיך בחיי ונגמר באמת אחת ולתמיד. זה החלטה מאוד מאוד בסיסית וטובה להתקדמות מעבר הפגיעות. להבין איכן היו הטעויות ולהשתנות ולהרפות מהציפייה שבכלל שהצד השני יעשה משהו. זה דבר ראשון. עכשיו, הדרך הטובה ביותר להחלים היא להיכנס לתוך הזוגיות הבאה, או לתוך רומנטיקה אפילו, או נוכחות מול גברים או נשים, ולוודא שהטעויות שנעשו בעבר לא נעשות יותר. כי כך הופך האדם, הופך עצמו אותו אדם, למשהו חדש, יולד את עצמו מחדש. הנה, אינני כמו שהייתי בעבר. עכשיו אני לא נותן יותר מדי. עכשיו אני נותן כמה שנעים לי. עכשיו אני מביע אהבה כמו שלא הבאתי בפעם הקודמת. עכשיו אני לא מדבר יותר מדי. למדתי מהטעויות של הזוגיות הקודמת. השתניתי. זה חלק אחד מאוד משמעותי במהלך הזה. החלק השני שבעצם יביא ריפוי טוטלי, הוא האלמנט המושלם של היקום שיבוא אליו. זאת אומרת, החוויה שלכם את הזוגיות החדשה, שבעצם תפוצץ את כל המחשבות שהיו לכם לגבי איך זוגיות הייתה אמורה להיות, או מה חוויתם, מה שחוויתם בעבר. המציאות תלמד אתכם מהי זוגיות נכונה לכם. לכן ההתנסות המעשית אל מול בני זוג פוטנציאליים, בכך שאתם משתנים מהאלמנטים הקבועים של העבר, ובכך שאתם מאפשרים לאהבה להתקבל בצורתה החדשה, היא הריפוי הטוב ביותר ללב השבוע. בסדר? מצוין. כן, כן, כן. יש תיאוריה אבולוציונית שאומרת שתפקיד של זכר בטבע זה להפיץ זרעו כמה שיותר, ושל אישה למצוא אחד. כן. מה שאני רוצה לשאול, איך התיאוריה הזאת מסתדרת על התמסרות לאישה אחת? בכל זאת בבני אדם יש איזשהו מרכיב חייתי. כן, בלי ספק בבני אדם יש מרכיב חייתי, וסורן חייב גם להגיד שהתיאוריה הזאת ממש לא מסתדרת, והיא לעולם לא מסתדר, כי היא שטות גמורה. בסדר? למה היא שטות גמורה? כמובן שבכולכם יש מרכיב חייתי, וכמובן שבכולכם יש אגו מסוים, אך אתם לא נמצאים בתקופה שהאגו מגובה בה. התקופה הזאת האגו לא רוצה, אתם לא רוצים באגו, אתם מזהים את הסבל שיש בו. ולכן בכל האלמנטים בחיים שלכם, אתם מרפים מהאגו. ההחלטה של הרפייה מהאגו היא לא החלטה אנושית. היא כמובן לא החלטה חייתית. היא החלטה שהרטט שלה הוא גבוה מחייתיות ומאנושיות. אתם רוצים להיות חיות, סורן אמר את זה בעבר, אם אתם רוצים להיות כמו אריות ששוכבים גבר אחד עם 10 נשים, לכו לאריה, נראה מה יקרה, אתם לרוב, לא, זה לא יהיה יותר מדי טוב, יש סכנת חיים שם. ובכל מקרה, תלכו, תלכדו עם האריות בג'ונגל, ביער, עם הנמרים, עם הקופים, אתם רוצים להיות חיות, תהיו חיות. אתם רוצים אהבת אמת,
את האנרגיה הגבוהה שמעבר לגוף הפיזי, שמעבר לחוויה הרגילה, תבחרו באנרגיה גבוהה, והמשמעות שלה היא ויתור על האגו. זה נכון שבכל גבר יש אלמנט משיכה. וזה, קבלו את זה נשים. גבר שאומר שהוא לא נמשך לנשים אחרות, הוא משקר. כי זה נכון, הוא עדיין חיה. אתם גם עדיין לא מושלמות, אתם לא עדיין לא הגעתם לנשיות המלאה. הגבר עצמו גם כן לא הגיע לנשיות המלאה, וזה בסדר, הכל טוב. השאלה מה אתם עושים את זה? השאלה מה הגבר עושה? האם הוא בורח ומתחיל לשכב עם נשים אחרות? כי זה מעיד על אנרגיה נמוכה חייתית, זאת אומרת בעלת רטט נמוך מאוד, שאין הרבה נשים בתקופה הזאת שיקבלו דבר כזה. או האם הגבר הזה מצליח לקחת את התשוקה שהוא חש ולהעביר אותה בצורה מודעת אל האישה שאותה הוא בוחר ולהתאהב בה בעזרת אנרגיית התשוקה הזאת שוב ושוב ושוב. זאת אומרת, וכאן צורן חייב להגיד, כי שאלו את צורן איזה פעם, אדם אחד שאל את צורן איזה פעם, אז מה אני אמור לעשות? זאת אומרת, לדמיין את האישה הזאת כאשר אני שוכב עם אשתי? מה פתאום? מה פתאום? קחו את האנרגיה שחוויתם גברים יקרים, מהאנשים שחלפו סביבכם, אם אתם עדיין נמצאים בשלב הזה, ישנם גברים שכבר חלפו מהשלב הזה, שהתמסרותם כבר הגיעה לבאמת התאהבות טוטלית באישה שלהם, אך זה מקום שצריך להתפתח אליו. קחו את האנרגיה, תנשמו אותה, תשתמשו באנרגיית התשוקה, זאת אנרגיה גברית, היא אנרגיה אדומה נפלאה, תחזקו את גופכם בה, תרגישו אותה, משתלבת בכל האיברים שלכם, ותלכו לאישה שלכם, תסתכלו עליה, תתבוננו בה, תבחרו לאהוב אותה בצורה אקטיבית, וכל השוקה האנרגטית הזאת תעבור מיד לאישה שאיתכם. זאת הדרך הנכונה לעשות את זה, וכל אחד מכם גברים יכול לעשות את זה. בשלב מסוים, כאשר עושים את זה מספיק, כבר לא צריך להימשך לנשים אחרות, זה לפחות לא במינונים שאתם מכירים, זה ייקח קצת זמן, אבל כל גבר שמתמסר את ההתמסרות המלאה הזאת, מרגיש את זה יותר ויותר, וכך מתחילה להיות גם תשוקה מלאה לאישה שאיתכם, וגם חוויית זוגיות מלאה וטובה. להרשות לעצמכם, גברים, ללכת ולראות ולשים את חותמכם אצל כל אישה, זה פוגע בהוויית הרגשית שלכם. וגבר שאומר, בסדר, אם ככה אני הולך לקבוצת אנשים שחיה בצורה הזאת. זאת אומרת, גבר ששוכב עם כל הנשים, נשים ששוכבות עם כל הגברים, ובעצם יש, אני סורן לא יודע איך אתם קוראים לזה, כזה זה... בלגן. המקום הזה הוא מקום של ויתור מאוד מאוד גדול, במיוחד אצל נשים. כי האגו הגברי כאשר הוא מפותח, הוא אומר, יש, תראו עם כמה נשים שכבתי, איזה כיף. אישה, לא משנה עם כמה גברים היא שכבה, היא אומרת, לא, אוי ואבוי, אני מבזה את עצמי ומבטרת לעצמי. ואז מה שקורה, מתוך כל האוכלוסיות המופלאות האלו בהתחלה, יש נדידה נשית כלפי העולם ההגיוני, וגברים נשארים לבד, לשכב אחד עם השני. זה מה שקרה בכל אוכלוסייה פתוחת רעיונות כזאת. כי כמה אישה יכולה לשקר לעצמה שטוב לה לאהוב את כולם אם היא לא הצליחה למצוא את הזוגיות שבעצם מתמסרת אליה? האישה זקוקה לגבריות נוכחת בצורה מלאה, וגבר, איך הוא יכול להיות מאושר לטווח ארוך אם הוא לא הגיע למקום שבו הוא מראה ומוכיח לעצמו שהוא גבר באמת? זאת אומרת שהוא הצליח להתגבר על כל הנטיות החייתיות שלו, והצליח להתגבר על כל הפחדים שלו, ולקחת אחריות על אישה אחת, על משפחה, אחריות על ייעוד, אחריות, אחריות, ומרגיש בנוח בכל אחריות, ומצליח להכיל את כל האחריות שהוא לקח. גבר לא יכול להיות מאושר, הוא תמיד מרגיש לא מספיק גברי, גברי, וכך זה מתחיל לפגוע גם בגוף. אישה שהיא בעצם לא מצליחה לעשות את המהלך הזה, היא פוגעת בגוף הנשי שלה, וגבר בגוף הגברי שלו, וכך זה ממשיך, וזה לא נעים בכלל. יש רקנות באהבה לא אמיתית, אלא רק גופנית. יש רקנות בחוסר התמודדות אל מול פחד שלא מביאה לשום מקום. אז כן, התיאוריה היא נכונה, אך היא שייכת לרטטים נמוכים יותר.
כלפי אנשים שהולכים לרדת גבוה יותר, התיאוריה הזאת היא מבזה. היא תוקעת במקום. ויש הרבה מאוד גברים, לאנשים הצעירות שפה, והיפות שפה, שגברים עדיין מנסים לכבוש את ליבן, שנותנים תיאוריות יפות וכך, כן, גבר הוא כך וכך, וצריך כמה נשים, אינני בטוח שאני מוכן למחויבות, בוא נראה, נעשה עבודה משותה, כל מיני משפטים איומים של גברים. כשגבר אומר לאישה, תשמעי, יש מרחב בדעות בינינו בתוך הזוגיות. אני עדיין לא בטוח שאני רוצה זוגיות, ואת כן רוצה, אבל לא לדאוג, אנחנו נעבוד על זה ביחד. או, זה משפט של ילד, תקומי עכשיו ותלכי. כי לא עובדים ביחד. אני מוכנה כבר לאהבה אמיתית, אתה מפחד ממנה. אין פה עבודה ביחד, תעבוד אתה. תעבוד אתה, חביבי, אתה רוצה אותי? תחליט החלטה, תתגבר על הפחדים שלך שתתמסר. יש הרבה מילים רוחניות יפות, במיוחד לגברים רוחניים, שיודעים לעטוף את הפחדים שלהם בכל מיני מילות רוח, לא להקשיב להם. ואם גבר נמצא נוכח ואומר לאישה, אני אוהב אותך, אני כאן בשבילך, אני מתמסר איתך, והגאלה יחלה מפה לנצח, והאישה בורחת מהתמסרות, היא לא אישה עדיין, היא ילדה תניחו לה. תזהו את האלמנטים שנמצאים מולכם, ואל תשקרו לכם לעצמכם. אין כמעט, וסורן אמר את זה, סורן יכול לספור על שתי ידיים, שתי ידיים אומרים, שתי ידיים, את כמות הנשים בעולם שלא זקוקות לתהליך רגשי מלא, אל מול גבר, זאת אומרת חוויית נישואים מלאה, והתמסרות מלאה לזוגיות אחת, אין עדיין מספיק נשים בשביל למלא שתי ידיים בכך. ואנשים האלו שכן, סורן יכול לספור אותם, אף אחד מהם לא נמצאת פה בחדר, וכמעט לא במדינה, האמת שלא במדינה הזאת גם, וכל אחת מהם עברה את הזוגיות הטובה ביותר. ולכן הם כבר יודעות טוב מאוד איך להיות בזוגיות, הם יודעות טוב מאוד לאהוב ולדעת איך להיות באהבה, והם בוחרות להתמסר אל האינסוף. גברים? אין גברים. ולא יהיה. גבר, המשמעות העיקרית שלו כגבר, זה התגברות על החייתיות הזאת, כמו שנאמר קודם, והחלטה להתקדם ולהתמסר ולקבל את האחריות, וכו, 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 וכו. לכן, אין לכם יותר מדי מה להתעסק בזה, אלא אם עדיין לא הסתפקתם. כן, וזה סורן חשוב לו להגיד. גם סורן, לפני שהוא פגש את אהבת חייו, או אהבת גלגוליו, היה חייב להרגיש שהוא כן סיפק את היצר החייתי, והיה עם נשים. לא יותר מדי, סורן לא היה צריך יותר מדי התנסויות כאלו בשביל להבין שאין שום דבר עמוק בזה, ואין שום דבר ממלא יותר מדי חוץ מהאנרגיה המינית המשתוללת. אבל כן, גברים צריכים להרגיש לפעמים שהם כן חוו מספיק על מנת שהם יוכלו להתמסר עד הסוף לאישה אחת. וזה מתאים לגברים לעשות את זה תקופה, עד כאשר הזמן שהם מרגישים שדי, אני עכשיו רוצה להיות מסור לאחת. צריך לדעת איפה אתם נמצאים, ולהיות קשובים לאינטואיציה שלכם. כן. הכל כל כך ברור, אין אף שאלה. כן. יש לי הרבה שאלות. אחת מאוד חשובה שמעסיקה אותי מהבוקר, ההורים שלי. כן. זה היום ונורא מה שקורה שם. אני לא יודעת מה לעשות, אני חושבת אפילו ללכת ללמוד ייעוץ זוגי כדי לנסות לעשות משהו. אני רואה שני אנשים מדהימים. אני לא יודעת מה מחבר אותם, אולי בפחד המשותף. מצוין, זה בדיוק הסיבה. ברוב הזוגות של דורות קודמים לכם, וזה משהו קבוע, כל דור שמגיע לעולם הוא בהכרח יותר מפותח מקודמו. בהכרח, אתם יותר מפותחים אנרגטית ורגשית מההורים שלכם, והילדים שלכם יותר מפותחים ממכם. סדר ההיגיון הוא הפוך. אתם יום אחד תבינו שהילדים שלכם הם ההורים שלכם, וכך זה יתבטא בצורה מלאה, ואתם ההורים של ההורים שלכם. זה ממש התהפכות שקורית לאט לאט, אבל זה לא הנושא. העניין הזה של אנשים שאתם אוהבים, שנמצאים בלופ של פחד, ולא מצליחים להגיע לנוכחות המלאה שלהם בתוך הזוגיות שלהם.
זה דבר מאוד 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 שכיח. אתם לא יכולים להשפיע על אדם אחר. אתם לא יכולים ללמד אותו את זה. האדם צריך לבחור את זה בעצמו. וברוב המקרים סורה מקווה שאתם מקבלים את זה. שההורים שלכם, במיוחד דורות קודמים, לא יצליחו לעשות את המהלכים שאתם מתמודדים איתם. לא יצליחו. הם מפחדים מדי מלהיות ביחד, מפחדים מדי מלהיות לחוד, ולכן הם נמצאים ביחד לא ביחד. הדבר הזה הוא כמעט לא בעל שינוי. לכן, אתם כן יכולים להמליץ מהניסיון שלכם, ולראות איך הם מקבלים את הדברים. ברוב המקרים הדברים לא יתקבלו, ולא יהיה לכם ברירה אלא להרפות. אדם מחליט בחייו שלו, האם לסבול, או להתמודד עם פחדיו ולהתקדם. לכן, אין שום יכולת להשפיע על אף אחד, אלא רק על עצמכם. סורה מדבר גם בתוך הזוגיות. לזכור את זה, נשים יקרות או גברים יקרים. אם הגעתם לסיטואציה בזוגיות שאתם מתמודדים והאדם שאיתכם לא מתמודד, אין לכם מה לנסות לעזור לו יותר מדי. הניחו לו לנפשו, בצעו התרחקות אנרגטית, זאת אומרת, הכוונה היא חוסר מושפעות. התרחקות זה לא מילה נכונה. אינני מושפע מהמקום שאתה או את נמצאים בה. באופן כללי זה מאוד מאוד רלוונטי בתוך זוגיות, לא להיות מושפעים. זה כאשר אתם מזהים אדם שנמצא איתכם והוא במצוקה, להגיד בסדר, היא במצוקה, אני לא, אני אוהב אותך. שימו לב, הכוונה היא במצוקה ואני לא, זה לא אני בורח בגלל שהיא במצוקה. את במצוקה, אבל הכל בסדר, אני פה, את יכולה להיות רגועה, אינני מושפע ממך ואני מרגיע אותך. אותו דבר גם האישה אל הגבר. אתה במצוקה, אינני מתבלבלת ומנכנסת למצוקה איתך, לא, לא, לא. אתה שם, אני פה, נעשה את המרחק הזה, עכשיו מפה אני אביע את החום והאהבה שלי. הכוונה היא לא להיות בהשפעה אחד מהשני, וכן לבחור בנתינה אחד לשני. זאת הדרך הטובה ביותר בתוך זוגיות ליצור חוסר מושפעות, אך עם זאת יכולת לגרום לשינוי באחר. בסדר? כן. בטח בטוח אמרת את זה כבר, אבל איך מבדילים בין הקול של האינטואיציה לקול של האגו? כי באיזה תחומים? באיזה תחומים? בהתפתחות אישית, בתהליכים, בנקודות, בקונפליקטים. לדוגמה, שתיתן קונפליקט אחד. מה אני צריכה לעשות עכשיו? זאת אומרת, באיזה דרך לבחור? כן. בדברים, כן. אם להרפות, או דווקא עשייה היא נכונה, או... זה... אני הולכת לאיבוד. כן, סורה נבין. דבר ראשון, חשוב לדעת שהדרך הטובה ביותר להרגיש את הכיוון הנכון, זה לאפשר לרגש להיות, ולא לחשוב יותר מדי. סורן מציע לכם, כאשר אתם נמצאים במקום שאינכם יודעים מהי האינטואיציה ומה היא אומרת, לשאול את השאלה במרחב, ואז להתמסר לפעולה מסוימת. מיד תוכלו להתחיל לזהות את שתי האפשרויות ברמה רגשית. היכולת שלכם לזהות מקום וכיוון ברמה רגשית, הוא הכלי האינטואטיבי הטוב ביותר כבסיס. אתם מרגישים שלמקום הזה, למרות שאתם מפחדים אם תהיו בו, תרגישו בטוב. או במקום הזה, למרות שאתם מפחדים, אתם תהיו בו, אתם תרגישו אולי בקצת פחות טוב. העשייה וההתמסרות לפעולות היומיומיות מאפשרת לכם רוגע שנותן לכם הבחנה הרבה יותר טובה ברמה הרגשית. חוץ מזה, אפשר לנצח את הפחד מלפני גם בצורה מודעת. זאת אומרת להגיד לפני שאלת השאלה, אם אין פחד, ואני לא מפחדת מכלום כי הכל יהיה בסדר, בוא נאמר, ואנחנו חיים בעולם שהכל יהיה טוב, איך אני ארגיש פה ואיך אני ארגיש שם? והתשובה תהיה מאוד מאוד ברורה. העניין הוא שהאגו לרוב, או שהוא רוצה בדברים שאתם בעצם רק תרוויחו איזושהי תחושת סיפוק מיידי ואחר כך צמצום מאוד גדול, או שהוא לא רוצה בדברים כי הוא מפחד מהסיכוי להיחשל. אז כאשר מבטלים את שניהם, או על ידי התעסקות יומיומית, התשובה היא הרבה יותר ברורה, או כמובן על ידי ניצחון הפחד וההחלטה שלכם, או להגיד לעצמכם אם אין פחד, מה ואיך ארגיש, או אם אני לא הולכת להצניח גם, אם לא תהיה הצלחה, אז איפה אני ארגיש יותר מלאה במעשיי?
זה גם דרך טובה. לבטל את המחשבה ולראות את החצים הרגשיים מובילים וממלאים את המרחב הזה ואת המרחב הזה. הטעם הרגשי יהיה מאוד מאוד ברור ואיתו האינטואיציה. בסדר? זה בתור התחלה, אחר כך זה מתפתח ומתקדם לכלים אחרים. גם בתוך זוגיות יש מקום לעשות את זה מאוד מאוד מאוד. כן? בכל פעם לבדוק את המקום שבו האגו מדבר עכשיו, אם אתם כועסים, לרוב זה אגו, אם אתם מבקרים, לרוב זה אגו, ולוודא שאתם מתחילים לשתוק, לא לדבר הכל, להירגע, לא להגיד דברים, נשום עמוק, רגע אחד, בוא ניתן לזה רגע שנייה, ואז אני אגיד אם יש לי משהו לומר, אולי אני צריך לומר לאשתי את הדבר הזה בזמן קרבה, ולא בזמן מרחק, לוודא שאתם אומרים את הדברים וחשים תחושת מלאות בפנים, ולא תחושת קיבוץ. כן. אני אשאל את זה, יש פה קלטות. עד שמגיע בעצם הגבר שבאמת מוכן להתמסר, והוא לא מפחד וכו' וכו', וסביב יש גברים שלא רוצים להתמסר ומפחדים. כן. אז זאת אומרת, מה עושים? האם זה נכון להתמסר בשביל הכיף, בשביל הסיפוק, גם עם גברים שהם מצהירים, אנחנו לא רוצים זוגיות, לא רוצים להתחייב, כאילו, עד כמה זה פוגע, עד כמה זה... במקום שאדם עדיין לא מצא את אהבת חייו, זה סורן, חשוב לו להזכיר פעם נוספת, אדם לא מקבל את הדבר הטוב ביותר, לפני שהוא חש טוב ביותר. לכן השתפרות כמעט איננה יכולה להיות מתוך ישיבה בבית. השיפור חייב להיות במגע עם אנשים נוספים. לכן, תמיד יהיה צעד קדימה מתוך תהליך של התקרבות גם אל פחדנים. זאת אומרת, היא תדע יותר טוב לזהות פחדנים מתוך המהלך הזה. היא תדע יותר טוב מה היא רוצה. היא תדע יותר טוב להתמודד עם פגיעות אם היא תגיע. היא תדע יותר טוב הכל מתוך מהלך עם פחדנים. ויותר מזה, כאשר היא תהפוך ותהיה לא פחדנית, יגיעו גברים שהם אינם פחדנים. כי ככל שאתם מפחדים, כך הרטט שלכם מושך אליכם, אנשים מפוחדים גם כן. אז אין ספק שהדרך הטובה ביותר היא הדרך המעשית דווקא לחדור דרך הפחדים שלכם. ליהנות, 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 לעשות, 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 ואז לקחת מנוחה יומיים, שלושה, שבוע אולי, ולהמשיך לגבר הבא, עד שיבוא הגבר. שיהיה נוכח בגבריותו בצורה מלאה. בסדר? מצוין. כן. כן, יאללה. כשיש פיצוצים בזוגיות, ויש אנרגיה של כעס, שנאה, וזה ברור שזה לא, לי זה ברור שלא נגמר אהבה, אבל אני לא מצליחה לא לשתף עם זה פעולה. זאת אומרת, זה מאוד מאוד משפיע עליי, וזה מאוד מאוד סוחף, וכאילו... אני לא מצליחה להרפות מהמקום הזה. מצוין, סוף סוף שאלה נפלאה. סוף סוף, סוף סוף אנחנו נוגעים וזה שותף לכל. דבר ראשון, נתחיל מזה שאין זוג אמיתי בעולם אמיתי שלא עובר את מה שהיא מספרת פה עכשיו. אם יש זוג שאיננו חווה את זה, או שהוא נמצא בסיום תהליך כבר בשלבים מאוד מתקדמים בזוגיותו, וכרגע אין יותר מדי זוגיות כאלה, או שהוא פשוט זוג שמשקר לעצמו. אז להרגיש בנוח עם השאלות, אלו השאלות, מצוין. עכשיו, כאשר מגיע הכעס הגדול והמשתולל הזה, והיא מרגישה פתאום מאוכזבת מאוד, ושאולי, אוי ואבוי, והיא עשתה טעות, וכל אישה חווה את זה. כל אישה חווה את זה. ואוי ואבוי, הגבר הזה הוא לא מספיק גבר בשבילי. דבר ראשון, לנשום עמוק ולהבין ולחבור להרגשה שזה סך הכל כעס, זה סך הכל שנאה, זה רגש, חשוב שהוא יצא החוצה. המקור שלו הוא לא בגבר שלה, הוא בפחד שהיא חשה. זה הפחד שלה, זה לא קשור אליו. דבר ראשון, להבין שכל הכעס הזה מסתתר מאחוריו פחד מאוד גדול. אני מפחדת. אז בוא נשאל רגע, ממה אני מפחדת?
ממה אני מפחדת? האם אני מפחדת מלהיפגע? האם אני מפחדת שאני לא אצליח לתת לאנשים האהובים שלי דברים? ממה אני מפחדת להתמודד עם הפחד עצמו? ואז לבוא ולפתוח את הנושא העיקרי, שמהו הפחד שמולה היא מתמודדת, ולכן היא מתפרצת בצורה כזאת. זה הנושא החשוב. האם היא מבינה מה שסורן אמר? זה מאוד חשוב כאן, סורן נוגע במשהו מאוד משמעותי בזוגיות. אם נוצרת התפוצצות, הכעס מעיד על פחד שקיים בפנים. לכן זוגיות מדויקת היא לשים בצד את כל הכעסים אחד מול השני. למה כעסתי? הגבר אומר, כנראה אני מפחד שאני לא מספיק טוב בשבילך, ואת לא תאהבי אותי. למה אני כעסתי? השאלה עולה, והאישה אומרת, אני מפחדת שבעצם אני עשיתי אולי בחירה לא נכונה, ואולי אתה לא תוכל להשתנות, או ברוב המקרים זה מגיע לכדי הבסיס, אני מפחדת לאפשר לעצמי להתאהב בך ולהיפגע. זה בצפו של דבר הבסיס הגדול, וכאשר אתם מתחילים לדבר על הפחדים שלכם, הכעס מתמוסס, וחיבור עצום מגיע, תשובות הדדיות ותשוקה גדולה. אך זה עושים כמה פעמים. בשלב מסוים, כאשר מגיעה התפוצצות, כל מה שעליה לזכור, זה לנשום עמוק, להביע אהבה, ואז לראות אם יש בכלל משהו להגיד. ואחר מכן, להגיד את הדברים תוך כדי אהבה, או בכלל לא. כי לרוב, כאשר אומרים משהו אחד לגבר פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית ופעם רביעית, הוא הבין את זה. הוא פשוט לא יכול לנוע בתוך אווירת הכעס. הוא צריך שקט, אמונה, ואופ הוא משתנה. בסדר? אז אלו הם שני אלמנטים העיקריים. ובהצלחה לכולכם. לא פשוט. שאלה אחרונה. שאלה אחרונה, כבר. אני מתמודד עם פחד. אני לקראת איזושהי תקופה תובענית מאוד. יציאה מאיזשהו אזור נוחות. כן, סבבה, אני יודע. כרגע יש זמן להשקיע בזוגיות ובילדים. זה נכנס לתקופה שהולכת להיות מאוד מאוד קשה. כן. יש באיזה פחד מאוד גדול מ... ויתור על הזמן הזה ועל ההשקעה הזאת ועל ה... יש המון אשמה וזה ככה תלוי באוויר כמו איזה נברשת מול הפנים ולא ככה יודע מה לעשות עם זה. נפלא, איזה שאלה נפלאה. סורן רוצה לך להמשיך עכשיו את המאג. בסדר, סורן כבר יענק על השאלה הזאת, כן? מצוין. כל גבר אשר מתקדם אל מול פחדיו מגיע למקום שעליו הוא דיבר. המקום שבו הייעוד הופך וצובר תאוצה, וכך מגיע אלמנט מפוחד שהוא לא יהיה לו מספיק אנרגיה לספק את משפחתו בנוכחות גברית, בנוכחות בנשים מול האישה הנפלאה שהוא בחר, בסיפוק שלה וכו וכו וכו. כל גבר יצטרך להבין בשלב מסוים שעל מנת להצליח לעשות את כל זה, עליו לוותר לחלוטין על עצמו. לחלוטין על עצמו. הכוונה היא שהאינטנסיביות, הפעולה אחר הפעולה, ההתמודדות המלאה והנוכחות המלאה בכל פעולה, לעולם לא מסתיימת. לעולם לא מסתיימת. זה לא שהיום אני אעשה את כל העבודה, ואגיע הביתה ואמשיך לעשות את כל העבודה, ומחר אני אוכל לנוח. לא. זה לעולם לא מסתיים. עליי, אני כגבר, עליי, למצוא את הדרך, להיות באינטנסיביות בעבודה ולהגיע הביתה, ולהיות נוכח עם הילדים ובמיטה, להיות עם אשתי באהבה ולהרפות לתוך שינה מתוקה, ולקום בבוקר לאותה אינטנסיביות. כאשר מוותר האגו במקום הזה ואומר, בסדר, כך יהיה, כל חיי ייראו כך, זה תהליך לא פשוט, לא פשוט, שהוא יצטרך להתמודד איתו. אז נרגע, האלמנט המפוחד, העומס יורד למעשים מאוד מאוזנים וללא ניסיון יתר, ולכן לא הוא מוציא הגבר יותר מדי אנרגיה, לא פה ולא שם, הוא פשוט נוכח ועושה את הדברים בהנאה מאוד גדולה וברצף, ואז להפתעתו מגיעים יותר ויותר זמנים למנוחה.
דווקא מתוך ההרפיה בצורך למנוחה. זה, במקום הזה שסורה מדבר עליו, מדובר על רטט פעלתני כל הזמן, נעים כמו אש במדורה שפועלת כל הזמן, על ידי ויתור בכלל על האפשרות שהמדורה הזאת יחבא מתישהו, תמיד ישמור למדורה הזאת דולקת בלילה שילך לישון, נשען ויהיה בסדר. במקום הזה מוצא הגבר זמנים למנוחה, להרפיה, ואפילו גדולים יותר ממה שהיה לו פעם. ואת זה הוא יצטרך לגלות לבד. אבל הזמן המשותף, כן. זה, מזה אני... לא לדאוג, זה מה שסורן אומר. הזמן, יש פחות. הזמן המשותף שהוא חושב שיהיה פחות, הוא יהיה נוכח בו במידה מלאה. לכן המידה המלאה הזאת תספק את כל הצרכים המשפחתיים, ומתוך זה האינטנסיביות שבה הוא ישמור, סורן אומר את המילה אינטנסיביות, אך בוא נאמר נוכחות מלאה, במקום הזה שהוא ישמור עליו, יאפשר מרווחים יותר ויותר גדולים, להפתעתו העבודה תתקצר בזמניה, והמשפחה תגדל בזמנה. לא לדאוג. זה מהלך רוחני לחלוטין. נפלא. עוד שאלות, בבקשה. שאלות כאלו נפלאות. כן, ידע. זה קצת שאלה שקשורה אליו. מצוין. מה המהלך המקביל אצל נשים למה שתיארת עכשיו? המהלך המקביל אצל... זו שאלה מאוד רחבה, ידע. אפשר לומר שהמהלך המקביל אצל נשים זה לא שונה יותר מדי באופן מעשי. זאת אומרת שהמהלך המקביל אצל נשים לרוב מתבטא בצורה מעשית באותו עניין. זאת אומרת, ייעוד אינטנסיבי, בית אינטנסיבי. זה אותו דבר. העניין הוא שההרפיה קיימת בתוך האישה יותר ויותר, וההחלטה לא להיות עסוקה בעתיד ולהרפות מהפחדים ולהרפות מהדאגות ולהרפות מהשליטה בכל תחום, אלא פשוט להביע את שמחת החיים, את האהבה, את הרכות, את הנתינה בכל מקום, להיות שלווה ורפויה בעבודה ובבית, ולתת לדברים לנוע לבד. המקום ההרפייתי הזה, שהוא גם יכול להגיע במקומות מסוימים, במקומות אינטנסיביים, הוא המקום השלם של האישה. נחת, אין שליטה, אלוהים מחליטה הכל. אני פה במיטבי מביעה את האהבה, את שמחת החיים שלי, בנוכחות ממלאת כלפי עצמי ונותנת כלפי הסביבה. זאת האנרגיה. ככל שרפויה יותר, נותנת את דברים לקרות לבד. כך הגבר לוקח אחריות באופן טבעי ומוביל את הדברים בעצמו. בסדר? כן, ידע. מה קורה במצב שיש דמות של... אפשר מים? דמות של גבר. של גבר שהייתה אהבה מאוד גדולה. ויש תכונות כלשהם שהן חוקות במוח, שלא מאפשרות ליצור זוגיות חדשה, או שמחפשים את אותם תכונות. סורן, חייב לבקש לשאול את השאלה פעם נוספת, כי כנראה לא הבין אותה. פעם נוספת. היה לי קשר, אני מדבר. היה לי קשר למישהו שהייתה איתו אהבה מאוד גדולה. כן. הקשר הסתיים. יש תכונות של אותו גבר שאני מחפשת בדברים אחרים, וזה לא כל כך... לא כל כך עובד. מציין. זה אלמנט עמוק יותר ממה שהיא מדברת. כי הניסיון של אישה לנסות תכונות שהיא חוותה אצל גבר אחד בגברים אחרים, המשמעות העיקרית היא זה שהיא בעצם... בצורה לרוב לא מודעת, עדיין איננה ויתרה על אותו גבר. וזה דבר שמאוד חשוב לדעת אותו. כי האלמנט הרגשי של אישה, כאשר הוא עדיין מחפש אלמנטים ששייכים בגבר אחר, אומר הדבר שהרגש עדיין מחובר בחוט בלתי נראה אל הלב של האדם האחר. ואישה, כל עוד היא עדיין מסורה ברמה אנרגטית או רגשית לאדם שלא נוכח, קשה לה לפתוח את ליבה לגברים אחרים. לכן, בסורה מדבר פה על כל הנשים שנמצאות בסיטואציה הזאת. הדרך הטובה ביותר להתקדם זה לוודא שאתם באמת ויתרתם
על הפנטזיה, על התקווה שמשהו יקרה עם הגבר ההוא. זאת אומרת, באמת נפרדתם את הפרידה האולטימטיבית, ואתם קמים בכל בוקר ואומרים, זה נגמר, זה לעולם לא יהיה, הגבר הזה אף פעם ולעולם לא יהיה חלק מחיי, אני נפרדת ממנו לחלוטין, ואני בוכה את הפרידה הזאת. ברוב המקרים מדובר על אלמנט מאוד קטן של תקווה שצריך לנפץ, ואז הרבה יותר קל לראות את הגברים בצורה הנכונה. לא שאולי, יכול להיות שישנם אלמנטים שהיא אוהבת, שהיא תבחר גם בגבר אחר, אך לא יהיה לזה הקשר לאותו גבר, ולכן תהיה גם הרבה פחות ביקורת. בסדר ילדה? זה משהו שסורן ממליץ באמת לכולם לשים לב, שהם לא נמצאים בפנטזיה על משהו מהעבר, כי פנטזיה זה אחד מהדברים הגרועים ביותר שיש למין האנושי. כן. סורן, האם אותו דבר קיים גם לגברים? מתי? כן. האם זה זהה? כמובן, פנטזיה זה מחלה אנושית. לא, לא פנטזיה. ספציפית לגבי אהבות ישנות וחיפוש של תכונות באהבות ישנות באהבות חדשות. זה מאוד מאוד תלוי. רוב המקרים כן, אך אצל גברים, אם מדובר על משיכה מינית, אז התשובה היא, כנראה גבר פשוט אוהב אישה כזאת או אחרת. אם משיכה מינית מדוברת, אם זה תכונות אופי, אז זה כבר כנראה משהו אחר. בסדר? כן, כן. מה הרבה פעמים לוותר, מדבר על ויתור, ואני מנסה לדמיין לעצמי לוותר על כל הדברים שעולים לי, וזה לא פשוט העניין הזה של ויתור, כן. בסדר, וזאת השאלה האחרונה, שאלה נפלאה, נפלאה. הוויתור, בסורה מדבר כרגע על גברים, כי שנשאל לשאלה מגבר. הוויתור האולטימטיבי שגבר עושה כאשר הוא הופך ונהיה ובוחר להיות גבר, זה בעצם ויתור על חלומות ילדותיים. זאת ההחלטה להתקרקע בהווה ולתת לעצמו את כל מה שצריך ואפשר מהמציאות הקיימת. הריצה אחרי מטרות נשכחת. ההחלטה להגיע למקומות שיספקו רק את הגבר באופן עצמאי, את אותו אדם, או את אותם חלומות שמנסה לרוץ אליהם מרפים ממנה. וההחלטה העמוקה של גבר לבוא ולהתמסר לדברים שגורמים לו לתחושה של מלאות. ההתמסרות ברוב המקרים תהיה לדברים קיימים. זאת אומרת, לוותר על פנטזיה בייעוד על מנת להתמסר למשהו שגורם לחדווה בדבר הקיים. לוותר על פנטזיה בלחוות נשים בכמויות גדולות בשביל להתמסר לדבר הקיים. לוותר על הרצון לנוח כל היום וללכת בלילה לבלות בשביל להיות עם האישה ועם הילד עד הסוף. זה ויתורים על מקומות שבהם האגו המפוחד שלט ודברים שממלאים ברמה רגשית ואנרגטית את אותו גבר. זה לא פשוט, כי האגו צועק וצורח ואומר, מה פתאום? אל תוותר עליי. אם תוותר עליי לא תהיה מאושר, ולא וכו וכו וכו. זה כל מיני מחשבות מאוד מאוד קשות ומלחמה עצמית. אך בסופו של דבר, כאשר הגבר מוותר על הדברים, ומתמסר לחלוטין למה שבאמת קיים, הוא מרגיש שלווה פנימית, ומקבל מתנות שאותם הוא לא דמיין ולא ציפה לקבל. למתנות האלו, אולי הם לא הדברים שהאגו הגברי שלו חשב שהוא יקבל, אך הם הדברים הרבה טובים יותר, והם דברים שממלאים יותר ומדויקים הרבה יותר. זה לא בחירה של האגו, זאת הבחירה של הנשמה. ילדים, ידיים בבקשה, כולם, יד שמאל היא מקבלת, זאת אומרת היא מופנית כלפי מעלה, ויד ימין נותנת לאדם מימינכם, ומופנית כלפי מטה. כולם הבינו את המעלה. יפה מאוד. עצום עיניים, שלוש שאיפות עמוקות כמו קודם, שאיפה ראשונה, נשיפה, שאיפה שנייה, נשיפה, שאיפה שלישית, נשיפה. סורן שמח מאוד לדבר על הדברים האלו כאן היום. מבקש ממכם לזכור אותם, אך לא להאיץ יותר מדי בדרך. אם אדם מבין את המילים ו...
רוצה עדיין להרפות במקום שבו הוא קיים. להרפות, לא להילחם אל מול האגו בכוח חזק. המציאות תאפשר לכם את ההתמודדות הרלוונטית. יום אחרי יום בתוך הזוגיות. לוודא שוב ושוב שאתם מצליחים לעשות את הוויתורים הרלוונטיים, את ההתמסרות, את הבחירה באהבה, את ההתמודדות החוזרת. וכך, צעד אחרי צעד, אתם תחוו את האהבה שעליה דיברנו היום. והיא גדולה, והיא מופלאה, והיא פשוטה, והיא ממלאת, והיא עוטפת, והיא מלאה בתשוקה ושמחה. אך היא עדינה, ואין בה מטרות קבועות. יש בה פשוט אמת, חיבור, השתלבות, הרמוניה ורוגע. סורן מאחל לכולכם את המתנה הזאת של האהבה הגדולה, ויודע שכל אחד ממכם, אם יבחר בזה בצורה מלאה, יקבל את זה. מי שצריך את סורן, פשוט לקרוא לו. תודה רבה, ילדים.